ובוס זה שוב פעם מתקשר, ברינג ברינג. וכאילו, כאילו זה מתקשר, אבא מתקשר אליך. אוקיי. אבא, אני עולה, אוקיי? מי זה בטלפון? אבא. מה, איפה הוא? הוא הולך לקנות מסטיק. מסטיק? ומתי הוא בא? עוד לא? עוד לא? עוד לא, כן. ומה הוא הולך לעשות? חוץ מלקנות מסטיק, הוא הולך לעשות עוד משהו? הוא הולך לקנות לי סוכלת גם מסטיק. וואו. הוא הולך לקנות לי הרבה דברים. תגיד לו מה אתה רוצה. אני רוצה גם מסטיק, גם סוכלת אבא, אוקיי? אבא, אני יכול להיות בחול? אני יכול לבוא אותך, אבא? כן? אוקיי? אבא אמר לי כן. אוקיי. אוקיי, ומתי אתה חוזר? עוד לא. אוקיי, במבם.